אני רוצה לדבר רגע על אותנטיות. הרבה פעמים אנשים אומרים, אני כנה, אני אדם ישר, אני אומר בפנים את מה שאני חושב ואני לא אשתנה. אני מאוד בעד כנות ובעד יושר ובעד להגיד את האמת. מצד שני, צריך לחשוב לפני שאומרים, לפני לספור עד 10, לראות האם זה הכרחי להגיד את מה שיש לך להגיד, האם זה חיובי מה שיש לך להגיד, האם בוודאות זאת האמת, האם זה יועיל מה שיש לך להגיד, ולא למהר ולרוץ לספר מה אני חושב עליך ומה אני מרגיש עליך ולהעביר ביקורת. זה דבר מאוד קל לעשות. הרבה יותר קשה זה לעצור. ברגע שאנחנו עושים את זה, אני בטוחה שחלק ניכר ממה שאנחנו רוצים להגיד, אנחנו פשוט לא נגיד. ויותר מזה, אם אנחנו נעצור ולא נגיד, אחרי כמה זמן אנחנו גם נשכח מה שרצינו להגיד. סימן שזה לא היה כזה חשוב. אז אני מאחלת לכולנו לשמור על הלשון שלנו ולחיות את האמת שלנו. תודה ונשתמע.